שלום חברים, ערב טוב, שבוע טוב. אנחנו עושים שידור על תורת כתבי הרב אלקלעי. החשיבות של הכתבים הללו לא תשוער פשוט, בגלל שמדברים על סדרי הגאולה, על דברים שנוגעים ברמה הלאומית לכולנו. ושנייה אחת, רק שנייה אחת, חברים. כן, אז מדובר בדברים שנוגעים ברמה הלאומית לכולנו. עכשיו, אנחנו כבר, זאת אומרת, זה לא סוד, אנחנו נתונים כאן במדינת ישראל במצבים אבסורדים לחלוטין, מצבים שאין להם אח ורע בשום מדינה בעולם, ארגוני טרור מטורפים שתוקפים אותנו בטילים, דבר שבאמת אין לו אח ורע בשום מדינה תרבותית בעולם, שזה ארגון ג'יהאדיסטי עלוב מפציץ מדינה שלמה, ומדינה שלמה מתחבאת במקלטים, מתחבאת וסופגת פגיעות של ארגוני טרור ג'יהאדיסטים עלובים. וצריך לשאול מה זה, מה השורש של הדבר הזה. עכשיו, רוב העם הם נבוכים, הם לא בכלל לוקחים בחשבון שייתכן ויש תשובות לדברים הללו שמתרחשים סביבנו, אבל מיעוט בעם יודעים ומסוגלים להבין שיש דברים וסיבות מאחורי הדברים הללו. ובפשטות, אנחנו נמצאים במלחמה רוחנית. אנחנו נמצאים בתהליך רוחני. ובתהליך הזה ישנם כוחות כאלה ואחרים שמעוניינים להתנגד לסדר הנכון של הדברים. והטרור האסלאמי, הטרור הג'יהאדיסטי, הוא רק קצה הקרחון של כל המערכת העצומה שמושקעת בלהתנגד לגאולה האמיתית, לסדרי הגאולה האמיתית. ולצערנו הרב, גם בקרב הציבור הדתי עצמו יש כוחות רוחניים, כוחות שלפעמים ביודעין ולפעמים שלא ביודעין, מתנגדים לסדרים הנכונים ומעכבים את הגאולה. עכשיו, אותם מלאכי חבלה, אותם כוחות של חמאס, של ג'יהאד, של טרור מוסלמי, של כל אותם אלה שיושבים שם וקוראים באל-אקצא, אנחנו נאמנים לאל-אקצא וכו' וכו', צריך להבין שבסופו של דבר יש כוח רוחני שמחיה את כל האספסוף הזה. משהו שמשרה עליהם את ה... הרי בסופו של דבר מה אכפת להם? מה הסיפור הגדול? צריך להבין שאנחנו מתמודדים כאן עם כוחות ושיבושים רוחניים. והדרך היחידה לתקן ולסגור את שערי הגיהנום האלה של הכוחות המשובשים הרוחניים הללו, היא דרך לימוד מתוקן. ואם מהקודקוד בישיבות, בעולם התורה, הלימוד היה מתוקן, כל שערי הגיהנום האלה היו נסגרים מעצמם. הם היו נסגרים בעצמם. והכלי המרכזי בשביל הדבר הזה הוא ללמוד את הספרים הנכונים. ללמוד את הספרים הנכונים וללמוד דברים לפי הסדר הנכון. ובין היתר, בכל מה שנוגע לסדרי הגאולה. מה שקורה זה שכשרוב העם, ובפרט רוב הדתיים, ובפרט ובפרט מה שקורה בבתי המדרש ובישיבות, סדרי הגאולה שלהם הם לא נכונים. הם מבוססים על הבנות משובשות. ההבנות האלה יוצרות וקום, יוצרות וקום רוחני, ובתוך הוואקום הרוחני הזה נכנסת כל הסדרה אחת. נכנסות אותם מלאכי חבלה שאנחנו רואים שמשתוללים כאן במדינה. ולכן הפתרון האמיתי שלנו מול אותם, זה אולי לחלקכם, זה נשמע אולי מוזר לחשוב ככה, אבל הפתרון האמיתי לכל הצרות הללו ולכל הבעיות הללו, הוא לא תקיפה פה בעזה, היום בעזה ומחר בעזה, וקצת לעשות רוח ולהפיל שם קצת בניינים. זה לא מה שהולך לעשות שום דבר. הכלי האמיתי שיש לנו בשביל לנטרל את הדבר הזה הוא להבין על מה המחלוקת, הוא להבין על מה המלחמה האמיתית, ולהתקין
את סדרי הגאולה הנכונים של תורת ארץ ישראל בתוך בתי המדרש. בואו נראה. הוא מסביר פה, אני אנסה מדגמית לקרוא כאן מספר מנחת יהודה של רבנו הרב אלקלעי, בנוגע לסדרי הגאולה כפי שהוא מסביר אותם, ותראו איזה מהפכות. כל מילה כאן היא מהפכה. מי שמכיר את הלך הרוח של רוב רובם של הדתיים והחרדים, יבין שמדובר במהפכה גם בזמננו, גם ביחס לזמננו. זה לא רק מהפכה לפני, בזמן שהספר הזה נכתב לפני כ-200 שנה, זה מהפכה גם בזמננו, וזה דברים שנוגעים גם לזמננו. אז הוא מדבר פה בעניין הסדרים של המשיח, בעניין הסדרים של הגאולה. מה זה משיח, מה אנחנו אמורים לצפות, איך התהליך הזה קורה וכו'. הוא אומר, ואל תאמר בלבבך שאני אדרוש בדבר הזה מטוב עד רע. ושהוזרונו עליו ולא ישמע על פיך חס ושלום. אז הוא אומר, אל תחשוב, זה שקר. אל תחשוב שאין לנו מה לעסוק בזה. שאנחנו רק צריכים לעסוק בשולחן ערוך, לדעת מה מברכים על דבר כזה או אחר, ואיך שומרים שבת, ולמתת מלאכות וכו', אבל בענייני משיח זה לא נוגע אלינו, זה רק הקדוש ברוך הוא יעשה. אבל זה שטויות. זה הבנה שקרית. כי ביאת משיחנו היא מ-13 עיקרי. זה אחד מיסודות היהדות. אם ביסוד הזה אתה מבין דברים בצורה משובשת, כל היהדות שלך היא משובשת. זה לא ייתכן שאנשים על איך עושים נטירת ידיים ילמדו סעיפים שלמים בשולחן ערוך, וישקיעו ימים על גבי ימים רק לברר כל מיני סוגיות בנטילת ידיים. וכשתשאל אותם על מבנה במשיח, בנוגע למשיח ומשיח, הכוונה לגאולה. ההבנות שלהם יהיו כמו של ילדים קטנים. זה אבסורד, הוא אומר. אם אתם לא מבררים באותה רמת רצינות ובאותה רמת תשומת לב, דברים שנוגעים לעיקרי היהדות, כמו שאתם מבררים בנוגע להלכות הבסיסיות ביותר, משהו אצלכם לא בסדר. אך לפי רוב השנים בגלות המר והנמר, ורבים, וכן שלמים, מנו וטעמו כהמון הגדולים אשר הבטיחו על שנת כ"ח וכו', הוא אומר, בקיצור הוא אומר, ההמון הולך אחרי דעות כוזביות. והוא אומר, כמו שנפוץ בזמננו, אנשים מפיצים כל מיני דעות כוזביות, בגאולה יקרה ככה ובגאולה יקרה ככה, והמון דמיונות, ודמיונות שווא וכל מיני דברים כאלה ואחרים. והוא אומר, לא רק שהדברים הללו לא מובילים תועלת, הם גם גורמים נזק. תקשיבו טוב מה הוא אומר. אין מצד המינים הולכי רכיל שהיו מתאים את העמים שבבוא שלמותנו כל הגויים יהיו כעין וכאפס, ויעבדו חד ושלום. אומר הרב אלקלעי, אחד הדברים החמורים ביותר שעושים האנשים שאין להם יד ורגל בדבר הזה, שהם מפיצים דעות בנוגע לאמונת הגאולה היהודית, שכאילו בזמן הגאולה תהיה מלחמה של עם ישראל נגד האומות, וכל האומות חד ושלום יעבדו, ויהיה מלחמת גוג ומגוג, וכל מיני דברים כאלה, והוא אומר, הדבר הזה גורם נזק עצום לעם ישראל. כי האומות, אנשים שהם לא יהודים, שומעים את הדברים האלה ומזדעזעים, וחושבים שהיהודים רוצים להשמיד אותם. זאת אומרת, לא רק שהם לא מקדמים את הגאולה, האנשים האלה, הם עד רבה גורמים לנו נזק עצום, נזק בל יתואר. אז הוא אומר, שהיו מתאים את העמים, שבבוא שלמותנו כל הגויים יהיו כעין וכאפס ויעבדו חס ושלום. מה שלא ציווה השם ולא עלתה על ליבו. הוא אומר, כל אותם אלה הרבנים שעושים וידאוים, בזמן המשיח, בזמן הגאולה, הקדוש ברוך הוא ישמיד את כל העמים ויהיה פה גוג ומגוג ואפוקליפסה וכל הדברים האלה. הוא אומר, הדבר הזה, זה נוגד את התורה הדבר הזה. אז מה? איך בכל זאת יש פסוקים שמדברים על מלחמות, מדברים על גוג ומגוג, וכאן רואים את המהפכניות של הרב אלקלעי, ואת החשיבות העצומה של התורה שלו. הוא אומר, לא כל אחד שקורא פסוק יכול להבין מה הפסוק הזה אומר. בשביל זה בדיוק צריך אנשים שיגידו מה מדבר על מה ובאיזה מקום. וזה עניינים שנוגעים לקבלה. והדברים הללו,
כשנמצאים בידיים הלא נכונות, יכולים להיות אסון. תקשיבו טוב מה הוא אומר. כאילו חכמו ישכילו, העמים שהם ישיגו שלמות וטובה ואחרית שלום, כמו שנאמר, כי אז זה הפוך אל העמים, שפה ברורה לקרוא כולם בשם השם ולעבדו שכם אחד. וכמו שנאמר, הללו את השם כל גויים, שבחו כל העמים כי גבר עלינו חסדו. ודאי לא עברו עלינו כמה כוסות התבהלה בעוונותינו הרבים. אז הוא אומר, לא רק ככה, אם במקום להשמיע את האבלים הללו, שבזמן הגאולה העמים יקרי אסונות לאומות העולם וזה, יסבירו את הדברים בטוב טעם, ויסבירו שהגאולה היא גאולה גלובלית לכל העולם, ויש שלום לכל העולם, ויהיה טוב לכל העולם, אז גם לא יהודים ירצו בגאולה הזאת. ירצו בגאולה הזאת, שזאת הגאולה האמיתית. וכל המלחמות הנזכרות, אז אם ככה אנשים יכולים לשאול, רגע, אבל כתוב בזוהר הקדוש, כתוב בכל מיני מדרשים, שיהיו מלחמות, שיהיו דברים כאלה, ואומר הרב אלקנה, בדיוק בגלל הדברים האלה, הזהירו שמי שלא ראוי ללמוד זוהר, ומי שלא ראוי ללמוד דברים מיסטיים, עדיף שלא יקרה בדברים הללו. כי מה אומר? וכל המלחמות הנזכרות בזוהר הקדוש, ובדברי רבנו זיכרוננו לברכה, שיעשה המלך המשיח, הם נלחמות נעלמות בשמיים, ממעל בין העומדים. תקשיבו טוב. הוא אומר, כל הדתיים שמבינים את הדבר הזה בצורה חיצונית, ההבנה שלהם היא הבנה של גן ילדים. המלחמות שמהם מדובר בפסוקים הללו, מלחמות רוחניות, מלחמות בעולמות עליונים, ואין להם שום קשר בעולם הזה. אדרבה, אדרבה. בזמן שהמלחמות הללו ינוהלו ברמה הרוחנית, המלחמות בארץ ישבטו, יש שלום ושלווה בארץ. ובעצם זה שהדתיים החיצוניים לא לומדים קבלה, ולא לומדים קבלה כמו שצריך, ולא מבדילים בין גשמיות לרוחניות, ולא מבדילים בין פסוקים ובין מדרשים, ואפילו הלכות, אפילו דברים שכתובים במשנה תורה שנוגעים לכביכול מלחמות שיעשה מלך המשיח, הרמב״ם לא מדבר בעולם הזה בכלל. לא מדבר בעולם שלנו. מדבר ברמזים ובסודות על מלחמות רוחניות. ובעצם זה שהם לא מבינים את זה, הם מביאים לכאן, לעולם הזה, מלחמות וסבל ואיסורים שלא לצורך. שלא לצורך, הם מגשימים את המלחמות. במקום מלחמות רוחניות שיהיו בעולמות העליונים וכאן בארץ יהיה שלום, הם מביאים את המלחמה לפתחנו בהבנות המשובשות והפרימיטיביות שלהם. זאת אומרת, הפרימיטיביות שאנחנו רואים בהר הבית, של מוסלמים שצועקים אל-אקצה, אנחנו ברוח ודם נפנה את אל-אקצה וזה, זה התגשמות של ההבנות המשובשות של ההמון עם בסדרה הגאולה. זה רצונות למלחמה שלא אמורה להיות. המלחמה האמיתית היא מלחמה רוחנית. המלחמה של המשיח היא מלחמה רוחנית. ואנחנו אמורים להביא שלום בארץ. הגאולה האמיתית היא גאולה של שלום. כמו שנאמר, ובית ההיא יעמוד מיכאל. אבל בארץ כתיב, לא ישא גוי אל גוי חרב. וככה אתם יכולים להבין, כביכול יש מחלוקת בפסוקים. האם תהיה מלחמה בגאולה, לא תהיה מלחמה בגאולה. זה לא מחלוקת, זה מדבר בעולמות שונים. ומי שלומד קבלה יודע שיש יותר מעולם אחד. העולם הזה הוא לא עולם יחיד ויחיד. יש עולמות רוחניים גם. וכל אותן מלחמות שמדובר עליהן שייכות בעולמות הרוחניים. זה מלחמות בין מלאכים. זה מלחמות בשמות קוד של ספרות אחרות לגמרי. אבל בארץ אמור להיות שלום בזמן הגאולה. לא מלחמה. ולכן משכו ידם חכמי ישראל לדבר בעיקר הגדול הזה, משום וחי בהם. וכולי. הוא ממשיך פה, והוא אומר, ולו יהי כי דברים שנאסר הדיבור בו, אז הוא אומר, ואם בכל זאת יש דברים שאסור לדבר עליהם, הוא אומר, אסור לדבר על משיח בן דוד. מה זה משיח בן דוד לפי הרב אלקלעי? זה אחד משלבי האחרונים של הגאולה. זה גאולה רוחנית. אבל לפני משיח בן דוד יש שלבים אחרים, שהם מצווה עלינו לדבר עליהם. ולו יהיה כדברים שנאסר הדיבור בו, נעיד אמרו על משיח בן דוד, שהוא נעלם מעיני כל חי, וליבה לפומה לא גלי. ואין צורך לדבר בו, שכבר מפורש שהוא יבוא אחר בניין הבית.
אז הוא אומר, למה אנחנו לא צריכים לדבר על משיח בן דוד? כי זה לא נוגע לזמננו עדיין. כל עוד שעם ישראל לא בונה את בית המקדש, לפי הרב אלקלעי, אין מה לדבר על משיח בן דוד. וכל מי ש... ואמרנו את זה בשידורים קודמים, כל מי שמשלה את העם, שיש מה לדבר על משיח בן דוד לפני בניין המקדש על ידי עם ישראל, משקר לציבור ומעכב את הגאולה. כי משיח בן דוד יבוא רק אחר בניין הבית. וכשיבנה בית המקדש במהרה בימינו וישובו ההורים הלב והארון, אז ינבאו הבנים והבנות מקטנם ועד גדולם. רק אז אנחנו נהיה ראויים בכלל למשיח. כי תחזור הנבואה לישראל. ועם ישראל יחזור להיות ראוי למדרגה הרוחנית שתזכה למשיח. אבל עד אז, עד שלא יחזור בית המקדש ותחזור הקורבנות ויחזור כל הדברים האלה, אין מה לדבר על המשיח. ולכן כל מיני כתות בעם ישראל שמספרות לאנשים, אנחנו רוצים משיח נאו, אנחנו רוצים משיח, הם בעצם משקרים להמון. אז אזי, אחרי שיבנה בית המקדש, ינבאו הבנים והבנות מקטנם ועד גדולם, ידעו מהות הבן דוד ומוצאיו ומובאיו. אבל על המשיח בן יוסף, שאנחנו הסברנו בשידורים קודמים שלפי הרב קלעי, משיח בן יוסף זה בעצם כוח בכלל ישראל, שיש לכלל ישראל את היכולת לייצר אותו בכל רגע, על ידי אספת זקנים, על ידי זה שעם ישראל ימצאו חכמים אמיתיים, יאספו מועצת חכמים אמיתית, ואותם מועצת חכמים תחשב כמשיח בן יוסף. ובכל רגע ורגע אנחנו יכולים לחולל את הכוח הזה. והכוח הזה יוכל גם לבנות את בית המקדש. שקודם עליו חייבים אנו לדבר בו, כיוון שאין הדבר תלוי אלא בנו, וזה תלוי בנו אם להביא את זה או לא. בכל רגע שעם ישראל החליט לאסוף מועצת חכמים אמיתית, אנחנו נוכל להכריז על משיח בן יוסף. וכל שכן על הגאולה שקודם, גם אליו, והיא תהיה לפי מעשינו. וכל הסדרים האלה נוגעים ותלויים במעשי עם ישראל. זה לא דבר שמגיע מלמעלה, מהשמיים. בכל מקרה, זה דברים עמוקים, עמוקים, עמוקים מני ים, שאומר פה הרב אלקלעי, אני לא בטוח ש... זאת אומרת, צריך להבין עד כמה הדברים האלה הם דרמטיים. בוא נעשה לקרוא עוד קצת, אני אנסה...